אחרי 25 שנה על הבמה, איציק כהן מרגיש שהוא כבר לא צריך מסכות. בגיל 50, השחקן הוותיק מדבר בפתיחות על האירועים ששינו את חייו. החרדות, אירוע הלב שעבר, הניתוח לקיצור קיבה. בריאיון לרעות ברזילי הוא מספר איך למד להתמודד עם הלחצים של המקצוע, ולמה החליט להשתתף במחזמר משירי אייל גולן. הנה. אני לא חושב שהייתה הצגה אי פעם שבקאמר שעשיתי, שלא עשיתי מתישהו שיער למישהו לפני. יש לנו קיר שעה גבוהה, אני רואה אותו ברבע לשמונה כזה, זה שמונה. כן. בוא דקה, אנחנו גם עושים את זה זרים. אני צריך לרדוף אחריה גם. זה לא. הייתי בטוח שזה יהיה הקריירה שלי. אשכרה. כן, בטח. אני רציתי להיות ספר. הייתה לי שכנה שהיא אמורה לתיאטרון. שאמר לי שאני צריך להיות שחקן. ואחרי שלמדתי ספרות ועבדתי בתור ספר חודשיים, באתי ואמרתי, תקשיבי, אני לא יכול שיותר שצועקים עליי, תטטה פה, תחפוף שם. אז אמרתי לי, אני אסדר לך אודישן מיוחד לאוניברסיטת תל אביב. וככה היה. אשכרה. אז התחלת לשחק בזכות זה שהיית ספר. כן. אחרי קריירה של חודשיים כספר, מסלול החיים של איציק כהן שינה כיוון. הבחור הצעיר שתכנן להחזיק מספריים כל החיים, מתכונן עכשיו לעוד הצגה בתיאטרון. בחלומי הופיע לי אייל גולן, חיבק אותי, אמר לי, אני מאוד מאוד אוהב אותך, אני רוצה שתשחק את האבא במחזמר שעושים. למחרת בסביבות 11, חיים סלע, המפיק של זה אני, התקשר אליי, אמר לי, אני רוצה להציע לך תפקיד במחזה החדש של מאור זגורי. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אשחק את האבא באייל גולן? אמר לי, איך אתה יודע? אמרתי לו, חלמתי על זה, אמר לי, ומה אתה אומר? אמרתי לו, אמרתי לאייל כבר כן. הבאים, יש לי טיפוס עכשיו. יש לי קיר טיפוס. להתראות. ביי ביי. בהצלחה. תודה. ניזהר מים סוער, באויב שמסתער. במחזמר זה אני, כהן מגלם אב דתי ושמרן שנלחם ברצון של ביתו להתגייס ללהקה צבאית. לא להקה צבאית ולא נעליים. זה לא מקובל עליי. אני לוקח רכבת ונוסע. המחזמר שכתב מאור זגורי המבוסס על שיריו של אייל גולן הצליח לעורר סערה עוד לפני שנכתב בגלל פרשת הקטינות שעלתה לכותרות לפני 6 שנים. התגובות היה לפני שהתחלנו חזרות ולפני שעלינו על הבמה. איך אתה מעז הלכת לעשות מחזמר כזה של האיש הזה? עכשיו אמרתי להם, אני לא מתעסק בעניין הזה באמת, כי א', זה לא על סיפור חייו של אייל גולן, בית האיש לא הורשע, מי אתם שלוקחים את לעצמכם את החוק לידיים? אתה יודע, זה לא היה רק הרשעה, זה גם עניין מוסרי. אני מתעסק רק במה שממש מעניין אותי. זה לא כך עניין אותי. הרגשתי שזה נכון לעשות, ועשיתי את זה. אני במקרה הזה ראש נורא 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 קטן. יש לי הרבה דברים על הראש. האיש שלא תכנן להיות שחקן פרץ לחיינו לפני 25 שנה כגלדיס מבנות פסיה. www.com.pay בשיא ההצלחה הוא הרגיש מיצוי והחליט להמשיך הלאה. מאז הוא מדלג בין סרטים, הצגות, פסטיגלים, תוכניות ריאליטי וסדרות טלוויזיה. זה פסי פסיל דה פרונטרי, אנומנו על ישראל. והאומס של העבודה הקשה, הסייט שלו. אני צריך היום הרבה עזרה. אני אתמיד לשם. יופי. בכל זמן פנוי הוא מגיע לדוקטור אירנה, שעוזרת לו להוריד מתח בשיטות שלה. אני בעצם הגעתי לאירנה כשהייתי ברוקדים כוכבים. אמנם רקעתי, אבל ללכת כבר לא יכולתי. אז אין מקום שלא דקרה אותי, חשמלה אותי, שמה לי מגנטים. אה! הייתי כדי רק כמו סיגריה. זה כן. זה צמח. שמאפשים אותו 7 שנים בסין. זה טיפול נגד כאבים בין הכי חזקים. אז מה נותר לך לטיפולים האלה? מה זה נותר לך? תראי, זה מקצוע שהוא בהוויה של אומני דיפרסיבי. לא במובן של הדיכאון, אלא במובן של עומס פתאום כלום. אז א', אתה חייב לפתח עמידות מאוד מאוד גדולה, פנימית. להיות רגוע ובטוח שהכל יסתדר והכל יהיה בסדר. זה בשבילי כמו טעינה. אני אטען. חושבים שהבן אדם על הבמה הוא תמיד שמח, הוא תמיד שר, אבל כשבן אדם יורד מהבמה, זה בן אדם עם הבעיות שלו.
היו תקופות שהייתי מאוד מאוד חרדתי. ממש לפני שנכנסתי לבית הזה שאני גר פה, היום הושפזתי עם הפרעת קצב לב. הלכתי לבית חולים, עשו לי כזה, נתנו תרופות, זה לא עבר, עשו לי היפוך חשמלי עם הקליר, כן, כדי להפוך קצב לב, זה מה שעושים. וזה מאוד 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 הלחיץ אותי, מאוד. היום אני הרבה יותר קל לי בחיים. כן. הרבה יותר נעים לי, הרבה יותר נוח לי. ההתנהלות, לחיות בכדור פורח, זה אומר שהשיעות הוא נינוח, נעים, ואם זה מכביד, זה אף. מי זרקת מהכדור הפורח? וואו, כל כך הרבה אף הוא מהכדור הפורח שלי. חברים, חברות, אנשים שהעיקו עליי, כמו שהמשקל אף, גם זה מאוד הכביד. פשוט, בחוצה. במשך שנים הוא נאבק במשקל שבסיאו הגיע ל-164 קילוגרם, והגוף אותת לו שמשהו צריך להשתנות. אז גם הגיעה שיחת הטלפון שעזרה לו לקבל החלטה, כשמנתחת שראתה אותו בהצגה הציעה לו לעבור אצל הניתוח לקיצור קבע. כמה זמן עבר? עוד מעט 6 שנים. 6 שנים? כן, כן. לא נשארת בדיוק אותו דבר. לא. העליתי איזה 15 קילו מאז, אבל אני בסדר עם זה. כן. נוח לי עם זה, טוב לי, אני מרגיש נעים. פגשתי את אילנית לא מזמן, ביקורת לי, מהר אני עושה לך עוד ניתוח, אמרת, תעזבי אותי. לא? לא, מה פתאום. כאילו זה משכנתה, שיקחו וילכו. את יודעת מה מצלמים אחרי ההפסקה? את יודעת איזה סצנה? השבוע הוא ביקר בבית החולים, אבל הפעם בתפקיד קפטן איוב, חוקר השב"כ שהוא מגלה בסדרה פאודה. מן שמח לו יתלה לעמליה, אה? הצילומים לעונה השלישית שתעלה בסוף השנה ב-YES, בעיצומה. למה אנחנו בבית חולים? יש הרבה נחקרים, יש הרבה עניינים, לא כולם בריאים. לא כולם בריאים. יכול להיות שהם התחילו בריאים, אבל לא בטוח שהם ימשיכו בריאים. אתם רוצים סלפי? באתי. אני יודע ערבית או לא יודע ערבית? מה אתם אומרים? אתה יודע ערבית. אז לא למדת שום מילה כמו מה שאתה אומר? לא, עכשיו אני כבר יודע קצת, בכל זאת, עונה שלישית. אבל אם מדברים איתי, אני לא ממש יודע, אני לא יודע לענות כל כך. דבר קצת ערבית. אסמעי. אני מתלה מרטן. אני חמש ולד עלייך על יום. כן, כולם חושבים שהוא הביא את הערבית מהבית, אבל זה ממש לא ככה. על כל משפט הוא מתאמן שעות עם מורים לערבית, או עם צוות השחקנים. מה שתראו בלבלדיה, בערב אל כול. וולטאו או אולטאקו? וולטאו בלנוס. וולטאו בלנוס. אוקיי. שאלוהים יעזור לי. נרגעת מהבוקר? כן, דבר. בבוקר זה היה מרחיץ. היית מצוין, מה זה אחד? אני בבוקר, כשראיתי אותו, כבר נכנסתי לאלם. באמת? כאילו, תקשיב, אני עושה חזרות, ובבית, קפטן איוב זה חברה שלי. והיא מגלמת אותו, ואני מגלמת את עצמי. מגיעה לי כאן בבוקר, ואת רואה את איציק ממש. את אומרת, אוקיי, אני חייב להיכנס לדמות, כי הוא ייכנס לדמות כמו שצריך. אלי בסטחי, הוא היה מעבור. אלי בישי כל יום על בית. ואלי בקון ג'וז, אלי תידר להתעיש עם האור מן חייר חוף. יש דמיון בינך לבין קפטן איוב? אני חושב שבמקום היחידי שאני כן ממש נפגש טוב זה עם היכולת הקשבה ועם האמפתיה. שם כאילו אני פוגש אותו. ואולי הדאגה למשפחה, הילדים? הדאגה, כן, הילדים, מה אכלתם, מתי תאכלו, כן. אתה לא רוצה את הקציצות עם האגוזים, פאפ? לא. אבל עשיתי. אבל אבא, אני לא מעלים אותך. אתה לא מעלים אותי. יש שער יותר בשבילי. דיברו איתך במשרד? שלי. על הסדרה? די, לא. את רוצה שאני אדבר איתם? כן. בסדר, אז אני אדבר איתם. בין צילומים לבין הצגות, כהן הוא גם אבא דאגן לרפאל בן ה-8 ודניאל בת ה-17, שמגיל צעיר כבר הולכת באותו מסלול. היא לומדת משחק בתיכון תלמה ילין, כותבת סדרות ובגדול רוצה להיות כמו אבא. זה מעניין אם אני אוהבת את זה בזכות עצמי. אני מאמינה שזה בעיקר בזכותו. וזה יותר קשה או יותר קל כשאבא זה איציק כהן? אני חושבת שזה יותר קל, כי אני מבינה שאני מקבלת שם דלת. אני מבינה שהוא פתח לי
ילדות שהרבה אנשים לא היו יכולים לחוות. לא מפחיד אותך שהיא תהיה שחקנית? מפחיד אותי שהיא תהיה שחקנית? ממש לא. אני לא חושב שהיא תישאר במקום שזה יהיה מאבק בלתי פוסק וסבל. כן. אני גם חושב שהיא באמת מאוד מוכשרת. מאוד מאוד מוכשרת, ראיתי אותה. אתה רוצה להיות גם כמו אבא? לא. לא. בכיוון של שחקן, אבל שחקן כדורגל. גרושתך עדיין גרה פה באותו בניין. כן. שזה נוח. זה מאוד נוח, זה בעיקר בגלל הילדים. חברים טובים? לא חברים טובים, אנחנו ביחסים קורקטים. זה במסגרת הכדור פורח. השנה היית בן 50. כן. מה עם התובנות של גיל 50? אין לי התעסקות עם גיל. ומבחינה חיצונית, אתה כן מתעסק בזה, טיפולי פנים, דיקור, אתה כן עושה. בוודאי, מה זה? זה לא שאני חסר קמטים, את יודעת, זה לא שאני מטופל ברמה של עמום ישש. אני נראה כמו שאני נראיתי. פשוט קצת יותר מתוחזק. חסר שערות צבע, הייתי אומרת. יש פה, תעשו קצת, תראי, יש פה קצת, יש פה. כל מי שצחק עליי בתיכון על השער המטולטל שלי היום קרח. כולם, קרחים. שלום, שלום, שלום. ועכשיו, כחלק מהתובנות של גיל 50, הוא החליט להתקלף מהדמויות ולהעביר הרצאות על סיפור חייו. אני התחלתי בתור גלדיס מבנות פסיה. לא ידעתי שאני צריך לבוש מכוחים עקבים וחזיות במשך 4 שנים. ההתחפשות מאוד עזרה לי לא להתבייש. כי כשאתה מחופש, אתה בעצם לא אתה. אתה עוטה איזה סוג של שריון. היום אני כבר פחות צריך את השריון הזה. ואז הבנתי שהדבר היחידי שאני יכול לשנות זה לא את המציאות, אלא את הפרספקטיבה שלי לגבי המציאות. איך אני רואה את המציאות? זה אני. אני בלי מסכות, אני בלי ריסים, אני בלי פאות, אני בלי שום דבר שהוא חוצץ או מתחפש. זה אני נטו. יש לי איזה שחרור אדיר. אני מאמין באמת שאף אחד לא יכול לקבוע מה אתם תעשו עם החיים שלכם, ואנחנו בוראים את עצמנו כל יום חדש. המוטו שלו הוא לא לעמוד במקום. הוא ממשיך כל הזמן קדימה, לא מסתכל לאחור, וזורק מהכדור הפורח את כל מה שעוצר אותו מלעוף גבוה. היידם! היום, אחרי שנים של עליות וירידות, איציק כהן לוקח בקלות. מבחינתי, היום תגיד לי, נגמר קריירת המשחק שלך, אני פותח מחר מספרה. אתה יכול בכל רגע נתון להגיד, במצב קשה, אין זה, אין זה, אבל זו תחושה. אתה יכול גם להסתכל ולראות מה, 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 מה כן יש, ואז אתה לא עסוק בלפחד.